איתמר, חברי הטוב, שכנע אותי שהשנה חייבים לצעוד במצעד הגאווה הראשון בירושלים. אחרי התלבטות ארוכה, הצטרפתי אליו. איתמר, למה באת? למה אתה באת לפה היום? לא, נו, למה? נו, אתה לא... אין לי כוח ל... תגיד לי שנייה רגע. למה באת לכאן היום, למצעד הזה, נו? אתה יודע שאתה לא מסוגל לחוות שום חוויה שלא דרך מקדמה. בצורה הגסה ביותר הוא לוקח את האיבר מין שלו, דוחף אותו לתחת של גבר אחר בשביל לספק את התאווה המינית שלו. אם היית זורק זרע, אם אבא שלך היה זורק את הזרע בתחת של מישהו, אז נכון זה רצח, אז לא היית. אם אבא שלך היה זורק את הזרע שהיית על זרע באסלה או באמבטיה, נכון שזה רצח? אז ככה אתה אל תעשה את זה, למה זה רצח? אז הומוס, לסביאן והומוסקשואלים ו... פדפילים, תפסיקו לזרוק זרע בתחת של מישהו, באוזניים של מישהו, או ברצפות, או באמבטיות. למה השם מעניש, כתוב בתורה, מות יומת, שוכב זכר, מות יומת.